מה שהיה אמור להיות דיון בוועדת הפנים על גירוש מבקשי המקלט, הידרדר מהר מאוד לכאוס. החל מהרחקת מתנגדי הגירוש בגלל חוסר המקום. נרשמו לדיון 160 איש. אז יכול לעשות את זה באודיטוריום, אבל החלטתי שלא, אז זה... אני מדרום תל אביב ואני פה מגורשת באולם הזה! ויש עוד נשים בחוץ מדרום תל אביב! ועד להוצאה בכוח של פעילים וחברי כנסת. עשרה וחצי לדיון אחרי ההפסקה. מדובר במופע ראווה ולא דיון ענייני ודיון אמיתי על הסוגיות עם טיעונים אמיתיים, עם עובדות. יש הצעות אחרות, יש אלטרנטיבות, לצערי הרב משרד הפנים לא רוצה לשמוע מהן. המוסר היהודי הוא לגרש את המסתננים. אני לא יודע כלום על זה, על ההסכם הזה, אני רק יודע שהוא נבדק בבגץ, ובגץ גם אישר, בגץ גם אישר את החיסיון. אנחנו רוצים שיחשפו ההסכמים עם מדינות השלישיות, אם זה רואנדה, אם זה אוגנדה. אנחנו רוצים לשמוע מהמדינות האלה שהן מוכנות לקלוט פליטים באופן הראוי, שהן ייתנו להם את המעמד הראוי. הכל בהסכמה של ממשלת של המדינה השלישית, שיודעת בדיוק עד הפרט האחרון, מתואמת איתנו עד הפרט האחרון, כולל הטפסים, כולל כל מה שיש. אריה דרעי סיפר לנו על כך שבכל העשור האחרון ניתנו סך הכל 11 בקשות, כן, שזה דבר, זה אבסורדי. עכשיו אנחנו מדברים על נגיד מדינות כמו אנגליה וגרמניה, שמה 88% מהאריתראים מקבלים מעמד שלהם כפליטים. אבל בעצם, אז למה מספרים לנו, כן, שאנחנו ממלאים אחר, כן, דרישות של החוק הבינלאומי, אם בעצם אנחנו ממש עושים כל דבר שהוא מתנגד לזה? חלק מהעניין שכל כך קשה לי באופן אישי, ואני חושבת שלהרבה מאוד מאיתנו, זה לראות את המרחק, את הפער הזה בין ישראל של תחילת ימיה, שהייתה שותפה לניסוח האמנת הפליטים של האום, לבין ישראל של נתניהו, שלא מקיימת בעצם את מה שכתוב באמנה, החל מלא לבדוק את מעמדם האישי, מה מגיע לכל אחד ואחת שהם נמצאים כאן, וחלה באמת בגירוש בכוח. אם הייתם יודעים איך נראים חייהם של תושבי דרום תל אביב, ובעיקר תושבות דרום תל אביב, והתושבות הוותיקות בפרט, שמלכתחילה החיים שלהם לא היו סוגים בשושנים, אם הייתם יודעים איך הם מגורשים, זה הגירוש האמיתי מהשכונה, עדיין הייתם חותמים? ממשלות נתניהו יודעות לדבר יפה מאוד על תושבי דרום תל אביב ואל תושבי דרום תל אביב, אבל תכלס הם ממש לא עשו בשבילם כלום. קורבנות המצוקה הזו הם בוודאי התושבים הוותיקים וגם מבקשי המקלט. אלה ואלה קורבנות של מצוקה מאוד קשה בדרום תל אביב. אבל הממשלה, במקום להציע פתרונות, במקום להציע שינוי אמיתי של המצב, הדבר היחידי שהיא עושה זה מסיתה אלה נגד אלה. אפשר גם למצוא פתרונות שהם יהיו הולמים גם לדרום תל אביב וגם לפליטים. גם עכשיו אין בכוונתו של נתניהו להשקיע בדרום תל אביב. כל מה שהוא עושה זה להשתמש בהם לצורכי תעמולה ולצורכי הישרדות פוליטית. לא יכול להיות שאנחנו נסחור בבני אדם, נעביר אותו ממדינה למדינה, כאשר אחרים שהגיעו למדינות האלה מצאו את עצמם או נכלאים או מגורשים או חס וחלילה מצאו את מותם. אנחנו לא יכולים שזה יהיה קטם בהיסטוריה של מדינת ישראל. במציאות שלנו, בה כמעט 40% מבעלי ההכנסות הנמוכות אמרו שוויתרו על אוכל בגלל קושי כלכלי, אי ביטחון תזונתי זה מונח שחשוב להכיר. אז הנה מה שאתם צריכים לדעת. הגדרה אוניברסלית של אי ביטחון תזונתי זה היעדר גישה מספקת למזון בריא שדרוש לחיים בריאים ופעילים. בעת אי הביטחון התזונתי שהוא נחשב לסממן החמור ביותר של העוני, בישראל יש לפי המוסד לביטוח לאומי 243,000 משפחות ו-285,000 ילדים שסובלים מהבעיה, ואי ביטחון תזונתי חמור. חוסר ביטחון תזונתי זה שאתה מפספס ארוחות, ומה שאתה אוכל לא מה שאתה צריך. זאת אומרת, אתה יכול לאכול 3 ארוחות ביום, אבל אם כל הארוחות שלך מבוססות על תפוחי אדמה, אז אתה סובל מחוסר ביטחון תזונתי. מהאוכלוסיות שסובלות מחוסר ביטחון תזונתי, ילדים, מיעוטים, אמהות חד-הוריות, עולים או אזרחים ותיקים, משפחות של מה שאנחנו קוראים עובדים עניים.
بدي وفي النقب، عدم توصيلهن للمي برضو هذا الاشي بأثر على شغلهن كمزارعين في القرى الغير محترفة، يعني كتير بيعتمدوا على الزراعة، وإذا المي عندنا غير صالحة للشرب غير صالحة للاستعمال ومش والقرى غير موصلة للمي، فهذا الاشي بأثر عليهن زيادة على الأمن الغذائي الموجود. נשים גרושות פשוט אם האב לא משלם מזונות אין ממש ממש לבד וכל האפקט לא לקבל מזונות זה מעל אגורות ושקלים זה פוגע בהרבה דברים יותר רציניים לדוגמה גבינה צהובה בתוך סנדוויג'ים לי לא היה לי כסף לתת את זה לילדים שלי מה זה היה עושה לילד? בישראל יש קצת פחות מ-35,000 מבקשי מקלט, מאריתריאה וסודאן. בחצי שנה האחרונה מהאוכלוסייה הזאת גובים 20% משכר הבסיס שלהם, שהוא בדרך כלל שכר מינימום. 20% הולכים לקרן מיוחדת שבעצם נועדה לעודד אותם לעזוב את הארץ. כי את אותם 20% הם יקבלו רק כשהם יעזבו את ישראל. גילינו שהרבה אנשים נאלצו לוותר על הרבה דברים חשובים, בין אם לצמצם במזון, לבחור בעצם בין מזון לביטוח רפואי. אם זה או ביטוח או פרי, קרוב לוודאי שיוותרו על הפרי. אחי, אני משתגע. מה קרה, יובל? כל הפייסבוק שלי ויכוחים. האם האפריקאים הם מאגרי עבודה שצריך גרש, או פליטים שברחו ממדינות מסוכנות? ראית את הסרטון של ביבי? לא, איזה סרטון? בוא נראה לך. החוק הבינלאומי מטיל חובה על מדינה. החובה היא לקלוט פליטים. החוק הבינלאומי גם נותן זכות למדינה. להוציא מגבולותיה מאגרי עבודה בלתי חוקיים. אתה מבין? אנחנו מגרשים את האריתריאים ואת הסודאנים כי הם מאגרי עבודה בלתי חוקיים, כמו שעושים עם כל מאגר עבודה אחר. מה ההבדל? תראה. לדוגמה, בשנים האחרונות הוצאנו 5,000 אוקראינים וגיאורגים למדינות המוצא שלהם. אתם ידעתם את זה? מה אמרתי לך? כן. אבל תגיד רגע, אם הסודאנים והאריתריאים הם מאגרי עבודה, מה הבעיה? למה מגרשים אותם לרוונדה, שזאת לא המדינה שלהם, ואת האוקראינים והגיאורגים מחזירים למדינה שלהם. המדינות האלה בטוחות, אז הוצאנו לשם. בכמה מדינות באפריקה, זה לא בטוח. אז במידה שאנחנו מוציאים את האנשים הללו, אנחנו מוציאים אותם למדינות בטוחות לחלוטין. רגע, רגע, מה? בכמה מדינות באפריקה זה לא בטוח? אתה מה שאומר עכשיו? אם במדינות של הסודנים והאריתראים לא בטוח, ואם הם הגיעו לכאן, ואם באירופה רובם מוכרים כפליטים, אז הם... If it looks like a duck, if it walks like a duck, if it quacks like a duck, then what is it? What is it? That's right. עכשיו אנחנו מתמקדים בשאלה של השבת הפליטים, או לא הפליטים, סליחה, השבת המסתננים שנמצאים שם. קוראים לי סער יעלום, אני בן 18 ממושב בעירותיים באזור נתניה, וב-11 בפברואר התייצב בלשכת הגיוס בתל השומר ואחריז על סירובי להתגייס לצבא. אני מסרב לשרת בצבא מתוך התנגדות למדיניות ממשלת ישראל, לכיבוש והחזקת האוכלוסייה הפלסטינית בשטחים הכבושים, תחת משטר צבאי. הצבא הוא כלי מרכזי לדיכוי העם הפלסטיני, הוא כלי לשימור המשטר ההגמוני, הקפיטליסטי, המדכא, בתוך החברה הישראלית. הכיבוש הוא לא סתם פרויקט קטן שהצבא מוציא לפועל. הכיבוש הפך לפרויקט המרכזי סביבו סובב הצבא. וכל חייל שמשרת במערכת הזאת לוקח חלק במדיניות של הכיבוש. הצבא הישראלי, כמובן, כמו כל צבא, מבצע גם פעילות הגנתית וגם שומר על הגבולות. אבל כאשר הצבא פולש למשפחות בלילה בנוהל של הפגנת נוכחות, שהוא קולה נערה בת 17, שהוא קולה אסירים פוליטיים כמו חלדה ג'רר, שהוא הורס בתים של משפחות, הוא רק מייצר את הפיגוע הבא. ואני מסרב לשרת את זה. בבית הספר אנחנו לא נחשפים לעוולות שקורות בישראל. אנחנו לא נחשפים למה באמת קורה בשטחים. חלק מאיתנו לא יודעים בכלל על קיומם של השטחים, על קיומו של הכיבוש. אנחנו לא נחשפים על העוולות החברתיות שקורות כאן. ומתוך כך אנחנו גם לא נחשפים לאופציות שנשארו לנו. הגיוס לצבא, ההליכה בתלם, הנאמנות למשטר הפוליטי הנוכחי בישראל, היא ברורה מאליה.
אני חושב שבכך שאני מצהיר על סירוב שלי לשרת בצבא, בכך שאני הופך את זה למשהו ציבורי ופוליטי, ופונה לעם הישראלי, אני מנחיח את השיח שמבקש שלום, שמבקש צדק. ואני קורא לעם הישראלי לבחור באפשרות הזאת. אני חושב שכשחברים שלי יבינו שאני מסרב להתגייס לא מתוך עניין אישי שלי, שאני לא רוצה להיות בצבא, אלא כאמירה עקרונית של התנגדות למדיניות של הממשלה, של מאבק, אז הם כיבדו אותי גם אם הם לא הסכימו איתי. כשהתחלתי להתעניין פוליטיקה קראתי על סרבנים. והסרבנות בעצם גרמה לי להבין שיש פוליטיקה שהולכת מעבר לפוליטיקה של הפרדה, מעבר לפוליטיקה של נאמנות למשטר של הדיכוי בישראל. שיש פוליטיקה שאומרת, אם הממשלה הולכת נגד הדרך שלנו, אם הממשלה הולכת נגד דרך של שלום, של שוויון, של שיתוף, אנחנו נסרב לשרת אותה. וזה בעצם העניק לי השראה להיות פעיל פוליטי. המשפחה בעיקר דואגת לי באופן אישי. כלומר, המשפחה לא תומכת בהחלטה שלי, בטח לא במובן הפוליטי, אבל בעיקר יש כאן דאגה אישית אליי. אני משתדל להתכונן כמה שאפשר לכלא. שמעתי מסרבנים אחרים על חוויית הכליאה. אני אורז את הדברים שצריך. לא יהיה קל בכלא, אבל אוכלוסיות רבות סובלות תחת המשטר של הדיכוי בישראל. הפלסטינים, השטחים, האסירים הפוליטיים שנמקים בבתי הכלא הישראליים, כל הקהילות שסובלות מגירוש, מניצול, מאפליה, סובלות. ובמידה ודרך הישיבה בכלא אני אוכל לתרום למאבק החברתי בישראל ולמאבק לשלום, אני עושה את זה בשמחה. מה חושבים תושבים ותיקים מדרום תל אביב על גירוש מבקשי המקלט? הממשלה והתקשורת מציגות תמונה מוחלטת, כולם בעד. בואו נבדוק אם היא משקפת את המציאות בשטח. מה אתה חושב? אני בין לבין. מצד אחד אני רוצה לזרוק אותם כי הם די דופקים לנו פה את החיים, אבל מצד שני, תשלח אותם לאן? להירצח וללמות? לדעתי, אני לא מפריעים לי. אני 30 שנה פה, כולם אוהבים אותי, כל הפועלים זרים. אני אוהבת אותם, אני לא מזיקה להם, הם לא מזיקים לי. בפרס היינו מורבבים, אני אפילו בבית ספר במוסלמי הייתי. חי פה כבר 30-40 שנה בדרום תל אביב. יושבים לי פה, אני משוחח איתם, אנשים אינטליגנטים, וסבבה, אין פה. כולם אלה מסתננים, מחפשים עבודה, כולם צעירים, אף אחד לא רודף אותם, אף אחד לא מחפש אותם. אתה עולה לגרש אותם למדינות ששם יהיה להם יותר גרוע. עדיף להשאיר אותם פה במצב שלהם פה ולא לגרש אותם, כי יש המון שכבר נרצחו. הרבה אנשים רואים, אומרים, תושבי דרום תל אביב, הם רק רוצים לגרש, והם זה... כן, אבל זה סטיגמה, זה סטיגמה. לא יודעת, העמדה שלי, שמישהו מסתנן, שיגרשו, ומישהו פליט, שישירו. אנחנו מדינה שאנחנו ניצולי שואה, ואנחנו נותנים, איך אומרים, תמיכה. אבל תן תמיכה לפליט, אל תיתן תמיכה לסוחר סמים. אתה אומר, צריך לבדוק מי פליט ומי לא? אבל, כן, אבל לא עושים את זה, חבר'ה. אם הם עושים את זה, כבר נגמר. זה כבר נגמר. המדינה לא אכפת לה. לא אכפת לה מימי, מאף אחד? מהדרום לא אכפת לה. זה לא כמו שהיה פעם, אנחנו גדלנו, הייתה שכונה כיפית, שיחקנו, ולא היה מפחיד לצאת החוצה. לא רוצים התבוללות, זו מדינה שלנו, אנחנו לא רוצים אותם פה, לא טוב לנו איתם פה. הם אנשים סימפטיים, הם לא מזיקים. אנשים אומרים, צריכה להיות מדינה יהודית, שלא יהיו פה אנשים שהם לא יהודים. אתה מצאיר אותי. אפילו גם ככה, זה לא מדינה יהודית. מה הכוונה שלי? יש פה הרבה נוצרים. יש לך פה 70 ארצות. לא כולם פה יהודים. מה יכול להיות? תקציב של הגירוש, זה הולך להיות מיליונים. אז קח את המיליונים האלה, במקום לגרש אותם, תדאג להם. צריך לטפל בהם, לשקם אותם, לתת להם תעסוקה מסודרת. יש חלק מהם שמסתדרים, שעובדים. אתה רואה שהם חיים בצורה אחרת, הם לא עושים בעיות. גם אני שחור, לא בעיר, אבל בגלל הצבע שלהם, אז הם לא אוהבים אותם פה, אתה מבין? הבית פתוח אצלי, אף פעם לא נכנסו, לא גנבו, לא כלום, דברים שלי בחוץ, תסתכל. הם אומרים, אתה גר פה בשכונה עם השחורים? אומר, כן. למרות שחשדתי שיהיה פער בין מה ששומעים בתקשורת למה שקורה בשטח, אני באמת הופתעתי מהעומק שלו. הממשלה, המצב הזה בטוח נוח. היא משחקת על סטריאוטיפ גזעני של התושבים המזרחים כמתלהמים ושונאי זרים, שכל הבעיות שלהם ייפטרו עם גירוש הפליטים. כך היא מתחמקת מלתת מענה אמיתי לבעיות האחרות בדרום תל אביב, שהיא אחראית להם. אז נכון, אין ספק שהמציאות כאן מתוחה ומסוכסכת, אבל בפעם הבאה שמספרים לכם שכל תושבי דרום תל אביב הם בעד הגירוש, כדאי לקחת את זה בערבון מוגבל.
מסע אלחיר. How many roads must a man walk down before they can call him a man? And how many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand? And how many times must a cannonball fly before they forever burn? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. נצטרך עוד למות לפני שנלמד איך לחיות, וכמה נמשיך לחכות לשלום עם זית ושתי חרבות, וכמה עצים ירוקים יישרפו בגלל מלחמות וכבוד. אין לי תשובות וכל התקוות הלכו להן לכל הרוחות. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. קם את מרת לזמנית עלה לפון, חתן הדר שוב אשמה, וקם את עטל לזה מיקון חינה, עשן נשמה בוקה אינס, פישין די ג'וואב וכל אל עמל רחומה אל הווא. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Oh, אין לי תשובות וכל התקוות הלכו להן לכל הרוחות. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. קבוצות מיעוט כגון אתיופים, בדואים או דרוזים מנסים להשתלב בחברה דרך השירות הצבאי. אך מסתבר שההדרה בחברה שלנו חזקה יותר אפילו מהאתוס הצבאי. על הצבא כקרש קפיצה לחברה הישראלית בכתבה הבאה. מקובל לייחס לשירות הצבאי הכנה לחיים, במקרים מסוימים גם הקניית ניסיון וכישורים מקצועיים. גם אתוס קור ההיתוך נקשר בשירות בצה"ל, כשישראלים מקבוצות שונות בחברה נפגשים ונוצרת סולידריות לאומית, אחוות לוחמים. התלווינו לצעירים דרוזים בדרכם למכינה הקדם צבאית.
חשוב לי לשרת בצבא, כי זה, קודם כל זה קשר של הדרוזים למדינה, מקום המדינה ועד עכשיו. מעט, תיקח פיקוד, אתה אחראי על הקבוצה. קודם כל זה קריירה. זה והופך אותך לבן אדם, למנהיג. זה כבוד לשרת את המדינה ולהמשיך במסורת של הסבא והאבא. קודם כל, השירות הצבאי היום לכולם הוא כרטיס כניסה לחברה הישראלית. על אחת כמה וכמה שזה מדבר ליוצאי אתיופיה, שהם מחפשים כל הזמן דרכים כן להשתלב בחברה הישראלית. זאת קהילה מאוד ציונית, אוקיי, שמחוברת לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, והיא רואה בתרומה שלה חלק מבניית מדינת ישראל. שיעור הגיוס בקרב יוצאי אתיופיה הוא גבוה מהממוצע של כלל החברה הישראלית, כיוון שהם רואים בצבא באמת תחנה שמאפשרת להם את מה שנחשב ככרטיס כניסה לחברה הישראלית. בלי הצבא זה כן היה אפשרי, אבל זה הולך להיות אפשרי עם רמת חיים קשה. עומר סעד, צעיר דרוזי, החליט דווקא להתעמת עם המערכת ולסרב להתגייס דווקא על רקע היותו דרוזי. לכת חדם על עדיד משבב נאזם חנון תשנית לשברף על מה בחסל. תמיס בג'מיע المجالات, פורן אפקר القرى, סודרת הרזינה, لا يوجد خرائط هيكلية, لا يوجد مناطق صناعية. نسبة خريجي الجامعات من قرانا من أدنى النسب في المنطقة. نسبة البطالة في قرانا من أعلى النسب. لقد أبعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي. יש קולות בקרב יצאי אתיופיה היום ששואלים שוב ושוב אם יש גזענות, אם יש דעות קדומות ואם יש בורות כנגד יוצאי אתיופיה, שואלים את עצמם בעצם למה לשרת בצבא? למה לתרום לחברה הישראלית שמדירה אותך, ששונאת אותך, שלא מעסיקה אותך, או אם מעסיקה אותך, לא נותנת לך שכר הולם, לא מקדמת אותך בעבודה, אז למה לשרת? למה אני צריך להיהרג למען חברה כזאת שמדירה אותי? דרוזים ובדואים זו דוגמה מצוינת למי שכן תורמים תרומה כזו או אחרת ודווקא לליבה הלוחמת של הצבא, ומגלים מציאות מאוד עגומה כאשר הם חוזרים חזרה לעיירות שלהם, חלקם אפילו עיירות שעצם קיומן לא מוסדר כחוק, ראי המקרה של ההתיישבות הבדואית בנגב. אז איך זה שמכלל תופעות הסרבנות המוכרות לנו, אנו לא שומעים על סרבנותם של אזרחים מהקבוצות המודרות והמוחלשות בחברה? הם לא נמצאים במקומות שהם בהם הם שותפים לשיח שאולי כדאי לבחור מסלול אלטרנטיבי לתרומה. הם לא שם, הם לא במקום הזה עדיין. הם במקום של לראות בצבא דרך, הזדמנות, קפיצת מדרגה בהוויה החברתית והאישית שלהם, שתוביל אותם למקום טוב יותר לאחר השירות הצבאי. העניין של סרבנות כאקט חברתי, פוליטי, שייך לאוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת, בעלת גוון ומעמד סוציו-אקונומי מאוד מסוימים, שהיא האוכלוסייה האשכנזית, שלהם יש גם כלים למוביליות, כלים אחרים למוביליות, והם יכולים להסתכל על המציאות בצורה קצת יותר רחבה. הצבא לא משנה את המבנה החברתי ואת הריבוד שלו. קבוצות מיעוט בחברה שהן משרתות בצבא לא זוכות לאיזושהי מוביליות חברתית או איזשהו שינוי ממה שהיה בלי זה, וקבוצות מוביליות כן ממשיכות להיות במוביליות עם הצבא. אז התפיסה הרווחת לפיה הצבא משפיע על יכולתם של החיילים המשוחררים להתקדם בחברה כנראה לא עומדת במבחן המציאות. לעומת זאת, ישנה שכבה דקה של אנשים שדרגת קצונה בחירה בצבא שימשה עבורה מקפצה לעמדות קבלת החלטות גם בחיים האזרחיים, כמו ראשי ערים, מנהלי תאגידים או שרים בממשלה. אני פוגשת גם באנשים שאומרים, וואלה, זה איש צבא, הוא גנרל. מן הסתם, תמיד נותנים להם איזשהו ככה קרדיט. אם הוא יכל להיות מפקד בצבא, אז הוא יכול גם לנהל עיר. זה מתבטא לפעמים באופן אפילו אירוני, בזה שמפקדים בכירים הופכים להיות מנהלים, והם מגלים ככישלון, כי הם לא מסתגלים לתרבות ניהול יותר פתוחה או יותר דמוקרטית. התופעה שבה גנרלים בצבא הופכים למנהלים בחיים האזרחיים מתבררת כאחד המנגנונים המסייעים להנציח לא רק את שכבת מקבלי ההחלטות, אלא גם את עצם תפיסת הצבא כתנאי להשתתפות בחברה. אכן הצבא מהווה קרש קפיצה. השאלה רק למי.